מה אתם אוכלים? הפיתות הלכו. די תחת. די תחת. אתה תחת איתי. די קקה. אתה חכה. את קקה. אולי לפעמים לא. לזרוק אותך לפחד. לא. אז אני אשים אותך הפוך בתוך הפח. לא. אני לא אפחד. הנה יש לך. זה שלי. מה? נכון זה לי ושל האדם. מה? האיס הזה. זה לא שלהם. כן? רותם, אתם במשקפיים? אבא, תביא לי את המשקפיים. סמל! גם אתה רוצה? לא. אבא, אתה מביא לשנות דברים? כן. מי להביא לך? אוקיי. להתראות. אבל הוא הנה פה את המנוף הירוק, שיעזור לנו. הפח זרק אותך, לפח ולפח, כל הדברים להשיג. רק עושים לו את הקרון ורב, אבל הקרון ורב בוף. אז הנה זה גודל מגיעים תוציא אותך אחד גודל אבל עוד לא מונפל נסיים ניסו להוציא את כולה פח אבל הם ניסו גודל איזה לי פח נפל לו אבל הפח אבל גביש פח! דבר לבור, אבל אותה הוא ניסה להוציא את כולם מה היה על גורדון הקרון פחם והוא שמח פח! אני לא מסתכל למצלמה, אני מסתכל על אמא, אתה לא רואה? עכשיו, הנה, אני לא רואה. אבל תשאל אותה שאלות, איפה כואב לך? היא תגיד לך, תבדוק לחום. מה ששלך, מה שאני בודק, שימי כאן. שימי כאן. זה כל הדברים שלי. לא נכון, יש אחד סגל. נתקעתי כאן בזכוכית. רגע. שימי שם. זה אני עושה כאן.
אני צריך להיות קל. אין לך שום דבר. לא להסתכל. אחי. אבל אסור לחלק. והדגל שלי הוא כחול ולבן. רוצה אחד אחר או אתה רוצה לתת לך אחד אחר? בואי רותם תביא. יש לך שניים ביד אחת. הנה תביא לנו אחד לשקט. יאללה, מוכנים? תעשי כמו שרצתם מקודם. 3, 4 הדגל, עם שני הידיים. הדגל שלי הוא כחול ולבן. כחול ולבן הוא הדגל שלי. הדגל שלי הוא כחול ולבן. כמו הים והמדבר. לא נורא. לא נורא, זה לחג עצמאות הבא. דגל שלי להדביק את זה. כמו הים והמדבר. רותם, תעשי שלום. נו. אוי. איפה? אוי, הנה חבר של האדם. אדם, בוא, נראה אם אפשר לסדר את זה. תראה לי רגע. קח את זה. תשאירי לו. ורוד. לא, זה אחד מדי לשקט. שפיצים האלה. אבל זה לא חל. זה אחד מדי לשקט. אני אמרנו ככה מקבל לנם. כן, קח. זה לא יפה. רותם. דיני. איפה דיני? דיני שלי. דיני. מהו דיני שלך? רותם, מהו דיני שלך ופפוץ שלך? רותם זה דיני ופפוץ. נתתי לו מגבה בנה. ראית איך תפסתי? כן. כן. אולי נעשה מסירות. אבא! נגיד לי לישראל. טוב. ישראל. ישראל. אמא! אולי נעשה מסירות. אני נחווה. אולי נעשה מסירות. חזרי. זה יתקע. אוי, בום באבטיח. תתקע את הכדור. הנה. לא, אני רוצה שהוא ייכנס לבפנים. הנה, נתקע. הנה. עכשיו, תראה מה. קוקו. כן. איפה? תביא לי את הכדור שלי. אתם רבים. מחר אני אביא אותו מהעבודה. כן. טוב. זה יישבר. בום. לא נשבר.